אתה יכול דווקא הסתכלנו על שתי השיטות פה, מעבר לפינה. וואלה, פינה יפה. שם הפינה יפה. פינה יפה, כן. שם יפה. שם הפינה יפה. זה פינה יפה, כן. לא, זה החניון לילה שפה אתם על פי חוק יכולים לישון. אם אתם לא רוצים דינים עם מדינת ישראל ופקחיה, אז שם, כמו שאתם רואים, תסתכלו שם, יש שם מים שמישהו ממחצבה, קוראים לו איציק, הוא מתנין מים לשביליסטים שמטיילים, כי ממצפה עד לספיר אין מים. ופה אתם רואים ממש שם בין העצים, הוא שם כמויות של מים, ואז הם יודעים, השביליסטים זה מפורסם באינטרנט, הנה, מים בשביל, שיש להם בחניון לילה של נקרות, יש מים. וואלה. סומכים עליו. איזה יופי. כי הם יכולים להגיע לפה ולא יהיה מים, ואז אין להם מים עד ספיר. עד ספיר, וואו, איזה סרט. נמשיך? בטח. איפה זה? איפה?